שוק בנוי על ביקוש והיצע. ככל שיש יותר היצע, פחות ביקוש, הדבר הזה לא שווה, לא שווה כלום. יורד הערך. אין היצע, יש רק ביקוש, הערך עולה. אתם יודעים, פעם שאלו שאלה, תשמעו, זו שאלה מעניינת בהלכה. אני לא נותן לכם את התשובה. שאלה מעניינת בהלכה. בן אדם אחד היה לו שתי בולים הכי יקרים בעולם, אין אותם, יש לו רק שתיים כאלה, שתיים כאלה יש בעולם ושתיים אצלו. בגלל שיש לו שניים כאלה, כל אחד מהם שווה חצי מיליון דולר. בסדר? בא מישהו, קרא לו בול אחד, אוטומטית שהוא קרא לו בול אחד, הוא הפסיד לו חצי מיליון דולר. אבל כשהוא קרא לו בול אחד, הבול השני שווה מיליון, שווה מיליון דולר. שאלה הבאה לך, הוא חייב שלם לו או לא. עשו שיעורי בית, תחזרו אולי שבוע הבא. תורף, נכון? מה קרה? נכון, קראתי לך אחד, אבל אדוני, עכשיו השני נהיה שווה מיליון דולר. אם תבקשנה ככסף לך בתמונים, תחפשנה, אז תבין, יראת השם, אומר הנביא. מה פירוש? אם אתה תחפש את התורה כמו כסף, כמו מתמונים, לרדת לובים, להביא מלמד את המתמון, זה חתיכת עבודה. ללכת להביא הלומים, זה חתיכת עבודה. ללכת להביא מרגליות, אמרתי לכם, פעם מרגליות היו עולות ים של כסף. מרגלית, למה? היום צריכים להביא צוללנים, בזמנם זה לא היה כמו היום, צוללנים, לרדת למטה, לתפוס את, את הצדפה הזאת, פתוח לטפה, להוציא בפנים את המרגלית, להביא, חתיכת עבודה, זה שווה הרבה כסף. היום שרשרת של מרגליות, של, של, איך קוראים להם? פנינים, של הפנינים האלה, השרשרת הזאת של הפנינים היום, אתה קונה אותה 50 שקל. כולה מלאה פנינים. פעם, היית צריך למכור 10 בתים לקנות את זה. אז איך זה ירד? אתם יודעים מה הם עושים היום? מלאכותי. מה זה מלאכותי? הם למדו את הפטנט. איך פנינה נוצרת? הצדפה הזאת שהיא פותחת את הפה, אם נכנס בפנים חול, היא מעכלת אותו והפוכת את זה לפנינה. מה הם עשו? לקחו אקווריומים, מלא צדפות, שופכים לה כל פעם חול בפה, יוצא לפנינה, שמים בצד. כמה זה שווה עכשיו? גרוש וחצי. למה? קל להכנה, לא שווה גרוש. כמה שההכנה יותר קשה, הערך עולה. רבותיי, נלמד כלל. כמה שהצדיק טרח יותר, עמל יותר, הערך והשכר שלו בשמיים הוא הרבה יותר גדול. הקדוש ברוך הוא לא סופר דפים כמה למדת, הוא סופר כמה עמלת.